היום יום שישי, 7 לאוגוסט, 2020 חבר'ה. היום אני וארז היינו בדייק. תראו מה תפסנו. תראו איזה פלטות. תראו איזה מושטים. תראו איזה חתיכים. תראו מה זה. הבאנו בסים. מושטים. תראו איזה חתיכים, איזה פלטות, איזה יפים. יפים. חביבי. בקרפיון אחד. בקטנה היום. בקטנה. חבר'ה, חג שמח. מועדים לשמחה וששון.